בשיעור הזה אנחנו נעשה שני חלקים קטנים, לא ארוכים מדי. בחלק הראשון נציג מה זה מישור גאוס, ובחלק השני ערך מוחלט של מספר מרוכב. אנחנו בקורס אקסטרני, אנחנו ממוקדים מטרה להגיע לבחינת הבגרות כדי לפתור שאלות של בגרות. אנחנו לא מתפלספים פה יותר מדי, אנחנו לא מדברים גבוהה גבוהה ולא נכנסים לנישות שנכנס ועלולים לבלבל אותנו. עד עכשיו ייצגנו מספר מרוכב בצורה הבאה, x ועוד yi או iy, אותו דבר. בסדר? אפשר לייצג את המספר הזה במערכת צירים שנקרא מישור גאוס. בסדר? חבר'ה, אתם חוץ מהמילה מישור גאוס, אתם מכירים את מערכת צירים רגילה. רק מה? הציר y ייקרא הציר המדומה, וזה ייקרא, ציר X ייקרא הציר הממשי. ובואו נראה איך אנחנו מייצגים מספר כלשהו, כן, Z, שהוא X ועוד YI. הנה, הוא מיוצג פה על ידי נקודה במישור גאוס. כאשר אתם רואים X, זה החלק הממשי במספר מרוכב, ולכן הוא מיוצג פה על ידי נקודה פה, פה יהיה ה-X. ו-Y הוא החלק המדומה, הוא יוצג על ידי ציר Y. זה החלק המדומה. דיבורים יותר מדי, בואו ניגש לדוגמאות. הנה מספר מרוכב. בואו נציג אותו על מערכת הצירים. המספר הממשי אצלו זה 5, החלק הממשי זה 5. אז בואו נעשה ככה בערך. פה יהיה 5. והחלק המדומה זה 3, נסמן אותו על הציר, ציר Y שמייצג את החלק המדומה, 3. 5 על ציר X זה החלק הממשי, 3 ציר Y זה החלק המדומה, וכמו שמוצאים כל נקודה, זה פה. זו נקודה שמייצגת את המספר הזה, 5 ועוד 3i. בואו ניתן עוד דוגמה, הנה מספר מרוכב. החלק הממשי, החלק המדומה. החלק הממשי מינוס 2, מי מייצג את החלק הממשי? ציר X. נרשום פה מינוס 2. החלק המדומה זה מינוס 4, מי מייצג את החלק המדומה? ציר Y. מינוס 4. המספר יהיה פה, מינוס 2, מינוס 4. חבר'ה, בסדר? לא להתרגש מכל מיני מינוחים וכל מיני פצצות. התרכזו בזה ונעשה עוד דוגמה. לדוגמה מינוס 5, מינוס 5 בעצם אומר לנו החלק הממשי הוא מינוס 5 והחלק המדומה מהו? 0, 0i, ולכן לא כתוב כלום. מינוס 5 על החלק הממשי, איפה זה? זה פה. ולכן זה נקודה פה על הציר הממשי, ציר X. זה המספר הנמצא פה, אפשר לכתוב פה מינוס 5 כמו שהוא. הלאה, איזה עוד מספר רשמנו? מינוס 8i, הפעם יש רק את החלק המדומה, קוראים לזה, זה מספר, מדומה, טהור, בסדר? החלק הממשי הוא 0, ולכן כתוב 0 פחות 8i. אז מי מייצג את החלק המדומה? זה ציר y. איפה נמצא מינוס 8? פה. מינוס 8. והציר הממשי 0, אז הנקודה תהיה פה. זו נקודה שמייצגת את המספר המרוכב הזה. זה רק להבין, כי זה עניין של הגדרה. מה אנחנו עושים עם זה? בחלק השני של השיעור, ובשיעור הבא, שנלמד הצגה טריגונומטרית של מספר מרוכב. בסדר? אז עוד שנייה חוזרים ונסביר. בחלק הזה של השיעור אנחנו נדבר על הערך המוחלט של מספר מרוכב. ערך מוחלט, זה המספר המרוכב, ערך מוחלט. כשדיברנו במספרים הממשיים, המספרים הרגילים שאנחנו מכירים, שאמרנו ערך מוחלט, ערך מוחלט של מינוס 4, אמרנו זה 4. בעצם בהגדרה אמרנו זה המרחק של מינוס 4 מראשית הצירים. הדגש המרחק של מינוס 4 מראשית הצירים. אז זה מרחק 4 יחידות, בסדר? וזה לא חשוב שזה מינוס. כנ"ל ערך מוחלט של 4, המרחק שלו הוא 4 יחידות מראשית הצירים. גם פה ערך מוחלט, את זה לשים לב,
ערך מוחלט של מספר מרוכב הוא המרחק של הנקודה, כמו שלמדנו בחלק קודם, מראשית הצירים. נסביר את זה על ידי, המספר הזה. אנחנו רוצים למצוא את הערך המוחלט של המספר הזה. בואו נמקם קודם את המספר. החלק הממשי זה מינוס 6, והוא נמצא על ציר X, והחלק הממשי, מינוס 6. והחלק המדומה, 8, נמצא על ציר Y, החלק המדומה, 8. איפה נמצא, איפה הנקודה שמייצגת את המספר המרוכב הזה? Z, פה, כן, מינוס 6 ו-8. ערך מוחלט של מספר מרוכב זה מרחק של הנקודה מראשית הצירים. הנקודה היא מינוס 6, 8. איך מודדים מרחק של נקודה מראשית הצירים? אפשר לעשות את זה על ידי נוסחת דיסטנס, או להשתמש בפיתגורס, מרחק זה האורך של הקטע הזה. האורך של זה. זה המרחק של הנקודה, וזה הערך המוחלט של ה-Z הזה. אפשר לעשות בעזרת נוסחת דיסטנס, או בעצם בעזרת פיתגורס. בואו נסתכל רגע. נבנה פה משולש ישר זווית. מינוס 6, נזיז רגע. מה האורך של הקטע הזה, של הנצב הזה? 6. מה האורך של זה? 8. אז החלק הזה שווה ל-8 בריבוע ועוד 6 בריבוע, שזה 100. כן? זה שווה לאורך של זה בריבוע. נקרא לזה C. אז כמה שווה C? 10. נוציא שורש מ-100 זה 10. אז הערך המוחלט של המספר הזה שווה 10. אחר כך נדבר באופן כללי, נתחיל קודם כל מדוגמה. מה הערך המוחלט של המספר הזה? בואו נראה. מינוס 3, I, זה החלק המדומה ולכן הוא נמצא על ציר Y. פה, מינוס 3. מה ההגדרה של הערך מוחלט של מספר? המרחק של הנקודה, הנקודה שמייצגת את המספר מראשית הצירים. מה המרחק של הנקודה הזו שמייצגת את המספר הזה מראשית הצירים? 3. בסדר? אז הערך מוחלט של המספר הזה שווה 3. אז מה הערך המוחלט של המספר הזה באופן כללי? הנה, ככה כותבים. נעשה באופן כללי Z. ערך מוחלט של Z. זה זה. בואו נראה איך אפשר למצוא באופן כללי, כי אנחנו נצטרך לבטא, לא במספרים, אנחנו נצטרך לבטא את זה בכל מיני נעלמים. אז בואו נראה. יש לנו פה מספר מרוכב, שהחלק הממשי שלו זה X, איפשהו פה, והחלק המדומה זה Y, איפשהו פה. איפה הנקודה שמייצג את המספר הזה? על מישור גאוס פה. זו הנקודה, הנה ה-X שלה, והנה ה-Y. זו הנקודה X פסיק Y. אמרנו, הערך מוחלט של מספר מרוכב זה המרחק שלו מהצירים. מראשית הצירים, סליחה. מראשית הצירים. זה. המרחק מראשית הצירים. בואו נראה איך נמצא את זה. החלק הזה, מה הגודל שלו? זה Y. וזה, מפה עד לפה, זה X. אז בואו בעזרת פיתגורס נבטא את האורך של הקטע הזה. זה ניצב אחד בריבוע, ועוד ניצב שני בריבוע, שורש. אז בינתיים אתם יכולים לרשום לכם כנוסחה שהערך מוחלט של מספר מרוכב זה X בריבוע, כלומר החלק הממשי בריבוע, ועוד החלק המדומה בריבוע, שורש. בסדר? אז למדנו בשני חלקים, הכרנו איך לייצג מספר מרוכב על מישור גאוס, בעצם שזו נקודה שמייצגת את המספר שלנו. כמו כן, למדנו מה זה ערך מוחלט של מספר מרוכב. בואו ככה לחלק השלישי של השיעור, נעשה כל מיני משוואות קטנות, נפתור בעזרת ערך מוחלט וכל מיני כאלה. אנחנו בחלק השלישי של השיעור הזה, ובו אנחנו רוצים לפתור משוואה לדוגמה. בסדר? משוואה עם ערך מוחלט. שוב, חשוב לי בדברים האלה להראות לכם כל מיני דברים מפחידים ושמות מפחידים, לפשט את זה, להראות לכם שזה לא כזה מפחיד. בסדר? לא כזה מפחיד, וכמה שיותר לפשט. יש לי את המשוואה הזו, Z
i כלום z, איזשהו מספר כפול i ועוד אחד, שווה ל-z ועוד 3i. אז בדרך כלל שפותרים משוואות, אנחנו אומרים z, z, z עצמו, זה x ועוד yi. אז בואו נפתח את זה רגע. x ועוד y, i, זה z, זה z עצמו, כפול i. ועוד אחד שווה. ערך מוחלט של z, אני אעשה שלב ראשון, אמרנו z, זה מה אמרנו? x ועוד y, i, ערך מוחלט ועוד 3i. פשוט פרקתי את z למספר הזה עם x ו-y. יש לי פה i כפול x, אז זה x, i, ועוד i כפול y, i. מה זה יהיה? y כפול i בריבוע, כי יש לנו i כפול i. y בריבוע זה מינוס 1, ולכן זה יהיה מינוס y. ועוד 1 שווה. מה אמרנו בחלק הקודם? שהערך המוחלט של מספר מרוכב זה המרחק שלו מראשית הצירים. זה x בריבוע ועוד y בריבוע, שורש. פשוט מאוד להחליף את זה בזה. זה הכל, זה כל הסיפור של הערך מוחלט. x בריבוע ועוד y בריבוע, ערך מוחלט. ועוד 3i. עכשיו בואו נסתכל. איך פותרים משוואה עם מספרים מרוכבים? אמרנו, משווים בין החלק הממשי פה לחלק הממשי פה. בין החלק המדומה פה לחלק המדומה פה. מה זה החלק הממשי זה? הפה, הממשי, זה שמשוחרר מ-i, שאין i צמוד אליו. זה זה. איפה החלק הממשי הזה פה? זה. אין לו i, אין לו כפול i. אז זה החלק הממשי פה וזה החלק הממשי פה. ואת החלק המדומה פה, מי זה החלק המדומה? זה שיש לו את ה-i, כפול i. זה זה, זה ה-x, ומי זה החלק המדומה פה? 3. אז משווים בין שני החלקים המדומים, קיבלנו ישירות ש-x שווה 3. בואו נשווה בין החלק הממשי פה לחלק הממשי פה, זו משוואה קצת יותר מורכבת. שווה x בריבוע ועוד y בריבוע שורש. מרגע שבנינו את זה ככה, אין לנו יותר מספרים מרוכבים. בסדר? אנחנו פותרים את זה כמספרים ממשיים לכל דבר. אז פה אני יכול לרשום 1 פחות y שווה, הפכתי את זה, שווה. x מצאנו אותו 9, 3 בריבוע זה 9 ועוד y בריבוע. איך פותרים משוואה כזו? מעלים אגפים בריבוע. האם יש עוד מישהו שטועה עכשיו ורושם 1 בריבוע מינוס y בריבוע שווה לכל השורש בריבוע? האם יש? האם אני שומע דבר כזה? לא, לא שמעתי, גם אם מישהו עשה את זה. מעלים אגפים בריבוע זה להעלות את כל זה בריבוע. זה בריבוע שווה לזה בריבוע. אז בוא נבדוק, זה בריבוע כמובן. 1 בריבוע מינוס 2 כפול 1 כפול y ועוד y בריבוע. שווה, כל זה עלה בריבוע, זה מבטל את השורש, נשאר 9 ועוד y בריבוע. נחמד, y בריבוע נפל. את האחד אני אעביר לצד שני, קיבלתי מינוס 2y שווה 8. נחלק במינוס 2, y שווה מינוס 4. אבל לזכור, לפני שאנחנו רצים ולהגיד מצאנו, תמיד, אם במהלך פתרון העלינו אגפים בריבוע וקיבלנו פתרונות, עלינו לבדוק עם הפתרונות, כי לפעמים תוך כדי עלה בריבוע מתווספים לנו פתרונות שהם לא קיימים, לא חוקיים. אז חוזרים רגע לפני שהעלינו בריבוע, למשל לפה, ובודקים מה קיבלנו, מינוס 4, בוא נבדוק. מינוס, מינוס 4 זה 4, ועוד 1 זה 5, זה נתן לנו 5. זה 9, 3 בריבוע 9, ועוד. מינוס 4 בריבוע זה ועוד 16, זה 25, שורש של 25 זה 5, אז גם פה קיבלנו 5. תבנית אמת, פסוק אמת, לכן הפתרון הזה חוקי. צריך לבדוק את זה תמיד, תיזהרו. אז קיבלנו ש-x שווה 3, ו-y שווה מינוס 4. מה זה לפתור את המשוואה? להגיד כמה z שווה. z בנוי מ-x ו-y. z שווה ל-x ועוד y, i. אז את ה-x מצאנו, z שווה x, 3, מינוס, ה-y זה מינוס 4, i, הנה מצאנו את z. ככה פותרים משוואה. בסדר? אין מה לפחד.
אנחנו עכשיו לומדים את הדברים האלה, ועוד נפתור שאלות של בגרות, והכל יהיה בסדר. אז זהו, זה השיעור הזה. ניפגש בשיעורים הבאים. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. ביי ביי, להתראות.